אתם יודעים, אני עכשיו, אני לפני שבאתי, זכיתי ללמוד ביהודה בן יעקב, אני אוהב להיות שם, אני תדיר שם, או שם או בנימין בן יעקב, אני אוהב שם ללמוד, אני ככה, אני אוהב את המקומות האלה. ישבתי, למדתי, היום החברותא שלי, רבי אברהם סבת, למדנו ביחד. למדנו, הוא אמר דבר יפה, אמר לי הרב, עם ישראל היו עבדים במצרים. 210 שנים. הסתכל משה רבנו ריחם עליהם, אמר, מה עשו העם הזה שהם עבדים ככה? מה הם עשו? 210 שנים עובדים בעבדות. עבדים, מה הם עשו? עד שהוא קיבל תשובה מהקדוש ברוך הוא. ואומר המדרש, עם ישראל עבדו בעבדות. למה? כי היו מלשינים זה על זה. היו מוכרים זה את זה. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אני לא שואל אותך יותר שאלות למה הם עבדים. אני מבין למה הם עבדים. זה נתת לי תשובה. רבי אברהם חידש חידוש יפה. הוא הביא את זה מאיזה מדרש. אומר הרב, אתה יודע, משה רבנו הרי בזוהר כתוב, משה היה מהגבורות, משה היה דין, היה דין. היה... הקדוש ברוך הוא נתן לו את אהרון אח שלו. למה? מי זה אהרון? אוהב שלום, רודף שלום. כי משה שהיה בא לנגוח, אז... הקדוש ברוך הוא מה עשה את משה? כבד פה, כבד לשון, גמגם. שמשה היה רוצה לבוא ולנגוח, אהרון בינתיים, עד שהוא פותח את הפה, אהרון אומר לו, תירגע, אוהב שלום, רודף שלום תהיה. אומר וזכה משה רבנו, שהיה דין. מה הוא זכה? זכה להיות כבד פה וכבד לשון. למה? למה? מקום שכולם חוטאים, אתה צדיק. במקום שכולם נופלים, אתה עומד. לכן זכה משה רבנו לגאולת ישראל. איך אומרת הגמרא בחולין? מה הדבר הקשה ביותר לאדם? מה יעשה אדם ויהיה שמח כל החיים? יהפוך עצמו לאילם. תהיה אילם. אילם. הרב כדור, היית נכנס אליו? נכנס לרב כדורי, מבסוט. תן לו כתוב, זה מבסוט. רבנו, מה אתה אומר? והרב, מה? מבסוט.